באולפן, אבל שיש עוד איזה נדבך רציני שקיים שם מאחורי הקלעים בהקשרים של השתיקה והשבר, מה שנקרא. תודה רבה לך, תמר אלמוג. תודה רבה, אופיר סטרשנוב. תודה רבה. עוד דקה אתה נמצא איתנו. רבים מבני הפזורה הבדואית בנגב לומדים באוניברסיטאות ובמכללות בשטחים. אחר כך הם מלמדים בבתי ספר ישראלים. ריאד עלי בביקור בית אצל הדור החדש. הנה. ואם נתחיל מהסוף, החברה הבדואית בנגב עוברת שינוי. סולטן מרהט היה אחד הראשונים שזיהו את השינוי הזה. זה כמה שנים הוא מציע למשפחה הבדואית המודרנית את מגש המנסף, סמל האירוח הבדואי בשיטת הטייק-אווי. אני פה בשביל לשמור את המסורת, אחרת יאכלו רק פיצה. רהט, עיר שנולדה יש מאין. היא נוסדה בשנות ה-70 כחלק מפרויקט לאומי להסדרת התיישבות הבדואים בנגב. היום גרים בה כ-60,000 תושבים. אין בן אדם שלא רוצה לגור בבית עם חשמל ומים ועם כביש. אין בן אדם, לא קיים דבר כזה. עם ראש העיר טלאל לגרינאוי יצאנו לסיור בעיר. הוא לקח אותנו למתחם 20, שטח ציבורי שהפך עם השנים לשכונת פחונים. בעצם בשנות ה-72 שהקימו את העיר הזאת, אמרו בואו אנחנו ניתן לכם קודם כל לראות אם אתם מסוגלים לחיות בכלל ביישוב קבע. ועם הזמן נסגור לכם את הפערים. ואחר כך השאירו אותנו להתמודד עם זה לבד. רהט נחשבת כיום לעיר ענייה בישראל הממוקמת אי שם בתחתית הסולם הסוציו-אקונומי. סובלת מאחוזי אבטלה גבוהים, מצוקת דיור, ביגור בתשתיות. רק הממשלה אשמה במצבכם? אף אחד אחר לא. אף אחד אחר לא. אף אחד אחר לא. אתם חברה שבטית שמתקשה לגבות ארנונה, שמתקשה להכתיב חוקים, חוקי עזר. ממי אני אגבה ארנונה? אם הייתה לי אוכלוסייה חזקה, אדרבה, אני צריך לגבות וצריך לגבות. אבל כשאתה רואה שרוב האוכלוסייה היא נתמכת, סעד וביטוח לאומי, ממי תגבה? בבחירות האחרונות ניצח טלאל את מועמד התנועה האסלאמית בעיר, ולמרות ההישג, הוא מודאג. בעברו היה איש מפלגת העבודה, עבר לקדימה, והיום... היום אף בדואי לא מוכן להזדהות עם מפלגה ציונית. כי בעצם... כולל אותך? כולל גם אותי. ישראל כבר לפני כמה שנים התחילה לאבד את הבדואים, ולא רק זה, ישראל תקנה לעצמה אויבים מהבדואים. כדאי להקשיב לטלאל. אמנם הוא התנתק מהמפלגות הציוניות, אבל לא הפנה עורף לישראל. איפה אתה לומד, יחיא? בחברון, באוניברסיטה. מה אתה לומד? ذات إسلام. أتعلم في جامعة الخليل كل جمعة وسبت. كل جمعة وسبت. شو بتتعلمي؟ أتعلم لغة إنجليزية تخصص. אני לומד ערבית שם. בכל יום שישי, ב-7 בבוקר, עשרות אוטובוסים אוספים את צעירים בדואים מהיישובים שלהם בדרכם לאוניברסיטאות של הרשות הפלסטינית. האסלאמית בחברון, אל-נג'אח בשכם, ביר זית, ג'נין, בית לחם. כ-4,000 סטודנטים לומדים שם. אבל יש אוניברסיטאות בישראל. כן, יש, אבל צריכים פסיכומטרי. ומה תעבוד כשתסיים? מורה בית ספר. תנאי קבלה נוחים ושכר לימוד אטרקטיבי הפכו את הלימודים בתחומי הרשות הפלסטינית כדאיים במיוחד. 3 מבנותיו של מרזוק אל-קטנני לומדות בחברון. במחיר של 2 בישראל אתה מלמד 3 בחברון. נכון, במחיר של 2 אני מלמד הבת השלישית. והתעודה שאתה תקבל בחברון, מקבלים אותה בישראל? כן, זה מה שאני יודע. וגם אתה תעבוד כאן כמורה מן הסתם. כן. ובעוד האוטובוס אוסף סטודנטים בדרכם לחברון, פועלים מחברון, שוהים בלתי חוקיים, ממתינים בצדי הדרך לקבלן ישראלי שיציע להם עבודה. לא רחוק מהם, קבוצה של סודנים ממתינה אף היא לכל פרנסה. كل قديش بترجع على الخليل مثلا؟ نقعد شهرين ثلاث كل شهرين ثلاث شهرين ثلاث هون في اسرائيل. في ناس بقعد شهرين ثلاث في ناس بقعد اسبوعين زي الخوف يعني مش فيش امان تروح فيش امان تخش يعني تروح. כמה סודנים גרים בעיר שלך, אתה יודע? תשמע, בעיר הזאת הפסקת להבדיל בין סודנים לבין בדואים, כולם דומים. כמה שב"חים? לא פחות מ2,000 שב"חים. חלקם גם מתחתנים עם תושבות רהט.
ואחר כך כרשות מקומית אני צריך להתמודד גם עם אחמ"שים, איחוד משפחות. תראה, 8 קומות, תראה, תסתכל, 6 קומות. משפחה שלמה גרה, אבא גר למטה, כל המשפחה גרה מעליו. זה השינוי. אתה מבין, הבדואים שינו את עצמם. בשונה מהמציאות שהציגו לפנינו ברהט, במשרדי הרשות להסדרת התיישבות הבדואים בנגב צפינו במציאות אחרת של עשייה מרובה, פרויקטים בהקמה, פיתוח תשתיות, עתיד ורוד. תראה איזה בית ספר, מפואר, מריית, אין כאלה בארץ. תראה איזה בתים, סביון אין בתים כאלה. אנחנו משקיעים מאות מיליוני שקלים כל שנה למען פיתוח איכות החיים של האוכלוסייה הבדואית בנגב. אנחנו לא יכולים להקים כמדינה, להקים מתחת לכל עץ רענן ומתחת על כל גבעה להקים יישוב. אתה מבין את זה גם כן. הרבה עצים רעננים אין בנגב, אבל נקודות שחורות יש למכביר, הפזורה הבדואית. כאן גרים כ-80,000 תושבים, כ-40% מאוכלוסיית הבדואים בנגב. זו תחנת הכוח הישנה שלנו, חברת החשמל של הסירה. אבל היום הוא מנותק לגמרי. עד לפני שנתיים היה הגנרטור הזה גאוות המקום. היום זה סתם מוצג מוזיאוני, כי תושבי הכפר הבדואי הלא מוכר אל-סורה עברו לטכנולוגיה מתקדמת יותר להפקת חשמל, תאים סולאריים. ברוב המשפחות הם יכולים לפתוח את זה קצת ולכוון את זה לכיוון השמש. קשה להסתיר את הציניות, את התרסה, את ה... נכון. אנשים שורדים, ולמרות זאת מוצאים פתרונות יצירתיים, טובים לסביבה, טובים לאדם, טובים למדינה, ולא מזיקים לאף אחד. אל-סורה הוא עוד אחד מעשרות כפרים לא מוכרים בפזורה הבדואית. כפר קטן, 70 משפחות, 500 תושבים. זו התראה שהגיעה לכפר. נגד כל הבתים כאן יש צווי הריסה, והתושבים מבקשים מהמדינה להכיר במקום יישוב קבע, יישוב חוקי. כנגד כל הסיכויים אנחנו פה. המדינה לא מספקה את השירותים האלה, אנחנו מספקים אותם לעצמנו. משפחתונים הקמנו, מסגד הקמנו. מדינת ישראל מאסה במצב הזה וביקשה להשליט סדר בנגב. בתוכנית המכונה מתווה פראוור מבקשת המדינה להעביר את כל הפזורה הבדואית ליישובי קבע, 11 במספר. ההפגנות האחרונות היו מחאה נגד התוכנית הזאת. כמו שלבחור יהודי יש אפשרות לבחור לגור בקיבוץ, במושב, חוות יחיד, מצפה כזה, מצפה פחות, יישוב קהילתי, פחות קהילתי וכל מה שהם רוצים, אז לתת לאנשים את האופציה לבחור, לא מעבר לזה. מול המצלמות מפגינים נגד תוכניות הממשלה, אבל מתחת לצעקות ומאחורי דגלי פלסטין, הצעירים האלה מובילים מאבק נוסף. ברגע שמדברים על החברה הבדואית, מדברים על זה שהשייחים הם שקובעים. אוקיי. עד עכשיו זה מה שהיה. דור חדש שלוקח את האחריות על המציאות והוא רוצה לשנות את זה. את הצעירים האלה פגשנו בחושים זמה, עוד יישוב בלתי מוכר ליד באר שבע. ביקשנו לראיין אותם על רקע גן המשחקים הזה, והם סירבו. ناخذها محل اللي يبين واقعنا احسن من المساحه هذه في امكانيه. הלכנו אחריהם לחפש רקע שמתאים יותר למה שרצו לומר, יותר פזורה, יותר עזובה, יותר אפליה. יש לנו הגדרת זהות מאוד ברורה. אנחנו ערבים, פלסטינים, בדואים, יש לנו אורח חיים מסוים שאנחנו רוצים לחיות אותו ולממש אותו. שמעתי הרבה זהויות, לא שמעתי את הזהות הישראלית באמצע. כן. ישראליות בשבילנו זו אזרחות, אין כזה דבר זהות ישראלית. ובואו לא תדביקו לנו את התיוג הזה של להיות ישראלי או לא להיות ישראלי. טוב לי עם זה שאני פלסטיני, עם זה שאני בדואי, עם זה שאני אזרח המדינה. יש פה גורמים, אנשים שיש להם שיקולים אחרים, והם מנסים להניע איזו דלגיטימציה לכל התהליך, שבעיניי הוא ממש נפלא, הוא מהפכה אמיתית, שינוי חיובי. ואת השינוי החיובי אפשר לראות ברהט. שכונה חדשה בדרום העיר נבנית בימים אלו. כ4,000 יחידות דיור מציעות לצעיר הבדואי פתרון חלופי, עירוני, לחיי הפזורה שלו. לכאן בא שמוליק ריפמן, ראש המועצה האזורית רמת הנגב, לפגוש את עמיתו מרהט. מי ניסח במערכה הזאת? לצערי הגורמים האסלאמיים ניצחו בארץ ובעולם. מי הפסיד במערכה הזאת? המדינה, הבדואים והיהודים. ריפמן נדגיש איש ישראל ביתנו, תהום פוליטית מפרידה בינו לבין טלאל גרינאוי. החשש לעתיד הנגב, עתיד היחסים בין האוכלוסיות, יצר גשר שחיבר ביניהם. צריך להקים 22 עד 24 יישובים בדואים חדשים
אחד. שניים, להשקיע הרבה כסף. המערכה בנגב טרם נגמרה. ישראל נחושה לגאול את הקרקע, הבדואים נחושים להחזיק בה. בדרך לשם, הבדואים בדרום הפכו מסתם אוסף מקרי של שבטים חסרי חוט שדרה לאומי לקבוצה מגובשת, בעלת סדר יום חברתי ופוליטי, שישראל, כך נדמה, מתקשה להכיל. תודה לאחמד אבו סוויס על הסיוע בהכנת הכתבה. ארי, התנאים, בסך הכל אנחנו די מכירים את הנתונים, אבל הייתה שם זווית מאוד מעניינת בכתבה של ריאד עלי. אותם סטודנטים שבעצם לומדים במכללות פלסטיניות, הם נוסעים, הם ישראלים, הם לא ישראלים, הם פלסטינים, בעיית זהות מאוד... נכון. וחוזרים משם עם מטענים. נכון, קודם כל ההשלכות של התהליך הזה הן ברורות, והבעיות שבעתיד שהדבר הזה ייצור הן גם ברורות, אבל זה חלק מהמצב הכולל. זאת אומרת, בשעה שלהערכתי, המיעוט הערבי בישראל יש שיפור הדרגתי איטי בכל מיני תחומים, גם מבחינת השתלבות וגם מבחינת תקציבים, גם מבחינת העובדה של המודעות הגוברת שהחיים של ערבים בישראל עם כל המצוקות והאפליות עדיין יותר טובים באופן משמעותי מהחיים ברוב המדינות הסובבות אותנו, אם לא כולן. לעומת זאת, בעניין הבדואים יש פה החטא הקדמון המתמשך של בעצם חיים של הריון מחוץ לרחם. הבדואים בדרום במשך שנים, בעצם זה מצב שלא נאכפה ריבונות ישראלית. מצד אחד לא ניתנו זכויות, לא היה שוויון, לא הייתה השתלבות, ומצד שני גם לא הייתה אכיפת חוק לאורך עשרות שנים, והדבר